יום בחיי? נהג חדש, זהיר, תורן, נותן 200 טסט בקריה. תדלוק של בוקר. בכביש חב"ד אני מרגיש בבית. גז און טייט, נשמה. אולי תפילין צדיק. מניח תפילין עם רב ביצחק האח. מקפיץ אותו לבית כנסת, עושה מצווה. תודה צדיק. חולם לנהוג בו. בינתיים נוהג בו. חניה ברוורס של תותחים. תותח רוורס. רוורס. מה העניינים, מזי? פלרטטן בדם. הולך לפגוש את ברנע, שהוא גם מנהל, גם תותח וגם נהג מרוצים. עושה פתיחות עם ברנע. מפסיד לברנע. עוצר בלי קלאץ'. שוטף את האוטו לערב. כאן מחוץ למנטה, חכה לחבר'ה, קבעתי איתם פה. הם קונים שתייה, לא מתפתה. החבר'ה באים שקוראים, עולים לאוטו. ברמן, עשה לי 2 וודקה רדבול, חריף, חריף. נשמה, לי עשה לימונדה עם הרבה קרח, גרוס גרוס. בריא, בריא. לפעמים במסיבות, כשאני תורן, אני הולך לשירותים ובודק ציונים בסמארט סקול. למה אני נהג תורן? אחי, דלקן. שרת אינפיניטי? היידה י"ב!